אני תלוי רגשית בפירושו, אני רוצה X, והוא נותן לי את זה. מאוד רוצה. כן, בסדר, השאלה כמה אתה רוצה, אם אתה מאוד רוצה את זה, ואין לך איך להשיג את זה במקום אחר, אתה תלוי בדבר שנותן לך את זה, או שתסבול. עכשיו, אני חוזר לזה עוד פעם, כי בסוף אתה תבין את זה, כי אין לך הרבה ברירות. אני מסביר לך עוד פעם. שלב א', תזהה את הדברים שגורמים לך להיות תלוי באותו דבר. עכשיו, אני רק רוצה להסביר, וזה יכול להיות נגיד במערכת יחסים, שיש מישהי, נגיד, שמתייחסים אליה יפה, לדוגמה, והיא רוצה לעזוב, היא לא מצליחה כי היא תלויה בו רגשית. והיא לא מצליחה, היא אומרת, רע לי טוב ורע לי בלעדיו. מה זה תלויה בו רגשית? דוגמה, נגיד אישה עמוקה, נגיד שהיא אומרת, אני אוהבת אותו, אני לא יכולה לעזוב אותו, אבל רע לי טוב, אני לא יכולה לעזוב, אני לא יכולה... לא נגיד סיגריות, רע לך מזה שאתה מעשן, אבל אתה לא יכול בלי הסיגריה. כאילו אתה בכל מקרה סובל, לא מזה שאתה לא ישנת או מזה שישנת, משהו אתה סובל. אבל זה במחות אופן לגבי כל דבר. מה? זה לגבי כל דבר, כי כל דבר יש בסבור. אבל זה עצמו עכשיו. אם הוא יודע שזה בכל דבר לא השאלה, אז לא אכפת לו איפה הוא נמצא. אם היית מבין, מה הוא אמר? שאם היית יודע שלא משנה מה אתה עשית בכל מקרה בחיסרון, אז היית חווה אחרת את החיסרון, אז היית אומר, טוב, מה זה משנה? אם אני בלעדי אני אסבול, אם אני איתה אני אסבול, בסדר, זה כבר לא משנה, מה זה משנה ומה אני סובל. למרות שזה לא בלב שלם עדיין, עזוב, זה לא על הלב שלם. בוא נמשיך לנתח, בוא נמשיך לנתח. לא, שמעת, זה נראה לי כאילו זה מתלפש לכל דבר. כל רצון שיש לך, אתה תלוי בו לפי כמה שאתה רוצה אותו. אוקיי, בוא נמשיך. עכשיו ככה, שלב א' בהתנתקות מתלות רגשית, שזה נכון לגבי הדיאטה שהוא צריך לעשות, זה נכון לגבי שהוא צריך להפסיק לעשן. בסדר? במקרה הזה אני יודע שהשם הוא צריך לידה, הוא צריך להפסיק לעשן. אני מדבר על ההוא שלא צריך להיכנס לחדר מרוב שהוא שמן. אוקיי? הוא שנמצא שם מאחורה. תסתכלו, תראו. שלב א', לזהות את התועלת שאתה רוצה, את התועלות שאתה רוצה מתוך אותו דבר. אצלך זה די קל. אבל נגיד לדוגמה לגבי עישון. הוא נגיד שאל אותי לגבי עישון. ומה הסברתי לו לגבי עישון? אמרתי לו כזה דבר. בוא נסביר, כי נסביר את זה ברמה הכללית. הבן אומר, אני לא מצליח להפסיק לעשן, מה עושים? אוקיי, עכשיו למה אני מעשן? אמרתי לו דבר שאני אומר, למה אתה מעשן? אמרתי, איך אני יודע למה אני מעשן? אמרתי לו, אוקיי, אתה מבחינתך מחליט שהפסקת לעשן. אמרתי, הפסקת לעשן, עכשיו אתה הולך ברחוב, פתאום קופץ אותך לראש מחשבה, אני רוצה לעשן. מה אתה עושה? אתה לא מעשן, אתה עוצר, ואתה רושם על נייר, מה אני מרגיש כרגע? איזה תחושות? תרשום את התחושות, תחושות. איזה תחושות אתה מרגיש כאשר אתה רוצה לעשן? עכשיו, חוץ מ-אני רוצה לעשן, כי זה אנחנו יודעים שאתה רוצה לעשן, זה לא צריך לסתור. אתה רושם תחושות. אחר כך אתה, לך תעשן. לך תעשן. ישנת? יפה. תרשום בבקשה איזה תחושות יש לך תוך כדי שישנת, ואיזה תחושות יש לך אחרי שישנת. עכשיו, אם אתה עכשיו, אחרי שרשמת איזה תחושות יש לך לפני, איזה תחושות יש לך אחרי, עכשיו אנחנו אומרים, מצאת הבדלים? בוא תבדוק מה הרגשת לפני. מרגשת אחרי, עכשיו, חוץ מלפני רציתי לעשן ואחרי לא רציתי לעשן, זה אנחנו יודעים, אוקיי? אבל איזה תחושות הרגשת לפני שישנת? איזה תחושות הרגשת אחרי שישנת? עכשיו, אצלך אתה כבר יודע, אבל אני יכול להסביר כתהליך, ללך ליצור השראה. עכשיו, אתה בודק איזה תחושות השתנו, אז זה בעצם אומר שאתה השתמשת בסיגר כדי לשנות את התחושות שהיה לך לפני ולהעביר אותן לתחושות שיש לך אחרי. הבנו? יפה, עכשיו, אחרי שזיהית, לדוגמה, איזה תחושה נגיד, לדוגמה, לפני כן הרגשתי לחוץ, אחר כך הרגשתי רגוע. לפני כן הרגשתי תסכול, אחרי זה הרגשתי שמחה. לפני זה הרגשתי שיעמום, אחרי זה הרגשתי עניין. לא יודע, משהו כזה, אוקיי? תרשום. מסקנה, כאשר אתה מעשן, הפעולת האישון נותנת לך תחושה של, אתה בעצם מנסה לברוח מתחושות מסוימות לתחושות אחרות. אוקיי, שלב ראשון זהה את הגורם התלות. מעלה. שם מעלה, אוקיי. זאת אומרת, הסיגריה, אני רוצה את הסיגריה כי היא נותנת לי 1, 2, 3, ואני לא יודע איך להשיג את 1, 2, 3 שלי במקום אחר, ואני לא מוכן לוותר עליהן. עכשיו, מה אלטרנטיבות? אלטרנטיבות היא כזאת. אחד, לדוגמה, נגיד שיש מישהי שהתאהבת בה, ואתה לא רוצה, אתה רוצה לנתק את הקשר. עכשיו תבדוק מה היא נותנת לי, נותנת לי נגיד תחושה שאני בעל ערך. דוגמה נניח, מה עושים? אחד, אופציה א', תוותר על הרצון להיות בעל ערך. ככל שתצליח לשכנע את עצמך יותר, לא באופן מוחלט, באופן יחסי, ככל שתצליח לשכנע את עצמך יותר
אני לא, שאתה לא באמת חייב להיות בעל ערך, ככה ממילא אתה פחות תצטרך מישהו שמוכר לך ערך. אם יש מישהו שמוכר לך איזה מוצר, ואתה תשכנע את עצמך שאתה לא צריך את המוצר, אז לא יכולים להגיד לך, אתה תלוי בי, לא תלוי בך, לא צריך, אני, אין לי בעיה שאין לי. זאת אומרת, ככל שאתה יותר תשתכנע שאתה לא חייב להרגיש בעל ערך, אתה לא חייב להרגיש שאתה אוהב את עצמך, אני לא חייב לאהוב את עצמי, אני לא חייב להרגיש שמחת חיים, אני לא חייב להיות מאושר, לא יודע, אני לא חייב. ככל שפחות תהיה חייב, ככה פחות, אתה מתרגן, אני לא חייב להיות שמח. מה אכפת? נכון שיוסר אותי שמח, אבל לא חייב להיות שמח. אני לא תלוי בה. אני יכול להגיד, לא בא לי, נהיה עצוב, לא אכפת לי. אותו דבר, נגיד, הסיגריה נותנת לך סוג של, מה? רוגע, יפה, מה אתה עושה? אתה אומר, אתה אופציה א', להגיד ולא מה? הצבנות ולא זה, יפה, כי כשאתה מיישן אתה חייב להחזיק את היד ישר, לא קטנה מכל זה, אני רואה לא בי חן כאילו רואה, עכשיו צריך למלוא את זה איסוף, אז נכון זה השאלה פה, בדיוק, בכל מקרה, מה שאתה צריך לעשות, אופציה א' עומדת לך, אני אומר לך מה האופציות עומדת לך. אופציה א' אומרת, כאשר אתה לא מאשר, אתה מרגיש עצבנות, כאשר אתה מאשר, הסיגר עובר לך להרגיש רוגע. אופציה א' אומרת, תנסה לשכנע את עצמך, איך זה שאלה אחרת, כלומר אופציות, אופציה א', אולי זה גם אפשרי, אני אומר, מה האופציות האפשריות? אופציה א' אומרת, תנסה לשכנע את עצמך, שלא אכפת לך להיות רגוע, אתה אומר, אני עצבני, טוב מאוד. אז למה אני עצבני? זה יהרוג אותי, אז יהרוג אותי. שזורקים עליה ואימא שאתה שזורקים. נכון, אמרת, יפה, בכל מקרה אני אמות. לא, אבל לא, אתה הלכת לאיך לשכנע את עצמך שאתה רוצה להיות עצמני. אני לא אמרתי לשכנע את עצמך שאתה רוצה, אני אמרתי לשכנע את עצמך שלא אכפת לך, זה יותר קל. לא, תבין, יש פה, אני צריך לדייק. הוא ישר הקצין את זה, טוב, זורקים עליה ואימא, אני אגיד לא אכפת, אני אגיד זה, אני נהנה מזה, וזה כיף. לא אמרתי, אותם, יש, אני לא מוכן שיזרקו עליה ואימא. יש, אני רוצה שיזרקו על האבנים, יש להם, זה לא אכפת אם זורקים על האבנים. זה לא משנה. יפה, רגע, עכשיו, מבחינתנו, מספיק שתגיד, לא משנה, גם לא משנה, הוא מוריד את הרצון שלך להשם, כי אתה אומר, אני עצבני, אני שם בעצבנות, שאתה מה, אני חייב להיות רגוע, לא חייב אותו, אפשר גם להיות עצבני. זה אופציה א', קנה לגבי כל אחד הדברים. דוגמה, יש בן אדם, נגיד, שהוא רעב, הוא הולך לאכול, מיד, למה? הוא לא מסוגל להיות קצת רעב. מסקנה, תקשיב, לא קרה שום אסון להיות רעב, אפשר לישון רעב, אתה לא חייב להרגיש תמיד שאתה שבע. אם תצליח לדחוף לפה, אני לא חייב להרגיש שבע, אני יכול לישון רעב, רעב זה לא רע. אם אסף תהיו גלגלים ותצליח, לא משנה איך, מסביר מה האופציות. מסביר מה האופציות העומדות לרשותך, איך? לא יודע, נשאל מישהו אחר. אני מסביר לך מה האופציות קודם כל, בסדר? אופציה ראשונה, להיות מוכן להרגיש את התחושות הרעות שיש לך כאשר אתה בלעדי הדבר שעושה לך טוב. כן? מה יותר הגיוני? טוב, תן לי להמשיך את זה אחד, אוקיי? ולסבול, זה כן הגיוני? גם לא, נכון? אז תבחר מה הכי הגיוני לך, מה יותר הגיוני? רגע, אתה אופציה שנייה, אופציה שנייה, אחרת. מה אמרת? זה במקום אחר. נכון! עכשיו, או שתתאמץ, יפה, אז תהיה רגוע במקום אחר. אז או שתתאמץ, תקשיב, אתה צריך לסבול ממשהו. ממשהו אתה חייב לבחור לסבול. או שתסבול מזה שאתה צריך להתאמץ ללמד את עצמך להתמודד עם רגשות של עצבנות בלי להשם. או שתסבול מזה שאתה צריך להתאמץ, למצוא דרך לא להיות עצבני. או שתסבול, או שתסבול, אז תסבול, זה לא מה, לא משנה, אז מה? אז תעשה, תקח סמים. לא משנה, כעיקרון, אתה צריך לבחור מאיפה אתה רוצה לקבל את המכה. או בזה שאתה תתאמץ ללמד את עצמך להיות עם התחושות הרעות, או אתה מוכן להתאמץ? אוקיי. או שתסבול מכך שאתה מתאמץ ללמד את עצמך להתמודד עם רגשות רעים בלי לברוח מהם, או שתסבול מכך שאתה מתאמץ ללמד את עצמך איך לברוח מרגשות רעים בלי הדבר, הפתרון הקסם הזה של הסיגריה או של הבחורה, או שתסבול מזה שאתה תולי בבחורה, או שתסבול משלושתם או במיונים שונים. לסבול ככה את משהו. ואם לא מתאים לך לסבול, אתה אומר, אני רוצה פתרון בלי לסבול בכלל. למה? יש, יש, יש.
אבל גם כדי להשיג אותו, אתה צריך לסבול. קשה לי לסבול. אם תסבול מזה שאת, אם תגיד, אני עכשיו מוכן לסבול, רק תשחרר אותי מזה, יש פתרון. תצמד לאמת המוחלטת, שזה אומר, שום מחשבה שעוברת לך בראש, אם אני לא נכונה ב-100% אל תחשוב אותה. נכון שזה ייצור לך סבל לזמן קצר. הרגע שתצליח, כל הסבל שבעולם ברח הצידה. אין לו, לא, אתה לא יכול לחשוב אפילו על האופציה שתסבול. מה? לא הבנת או לא שמעת? זה כבר ברמה... יש דרך... רק בצד נון. אסביר לך. יש דבר שנקרא להצמד לאמת המוחלטת. שזה אומר שכל דבר שאסור לך, יש חוק אחד שאומר על דבר שהוא לא בטוח נכון, אסור לך להגיד שהוא בטוח נכון. זה החוק. זה אומר שכל רצון שבא לך, אם אתה לא חייב אותו, באופן אבסולוטי, אסור לך להגיד אני רוצה אותו. אסור לך להזדהות עם דברים שלא נכונים ב-100%. עכשיו אם אתה אומר, מהיום, כל דבר שהוא לא נכון ב-100%, אני לא... שהוא לא הכרחי ב-100%? לא, שהוא לא בטוח נכון ב-100%. לדוגמה, אני רוצה לחיות. זה נכון ב-100%? לא. לא, אבל אתה חייב לחיות, זאת אומרת? אם אתה אומר, מה יקרה? אתה לא רוצה לבדוק, אתה רוצה לבדוק. אתה בכל מקרה תצטרך לבדוק מתי שהוא נכון. מה, לא רוצה לבדוק, לא רוצה לבדוק. אני לא רוצה לבדוק, נכון? אולי אני לא רוצה לבדוק. מי יודע, אבל אני סיפור. בסדר, ברמה, תבדוק, נכון? סיפורים, מה עם אנשים? אני מגדל פה שהידים. אני מסביר לקרוא, שהיית בן אפס. אם אומרים לך, אתה הולך למות בגיל שנה במחלת הסרטן. מה אתה, מאכפת לך? מה היית אומר? אז, מה השאלה, מה הבעיה, נכון? זאת אומרת, זה לא מחויב במציאות שלא תרצה למות מסרטן, נכון? מחויב מה? כשנולדת כבר, איך שנולדתי, ידעתי שאני לא רוצה להיות חולה. באמת? איך שנולדתי, ידעתי שאני לא רוצה לסבול. באמת? שנולדת עוד לא עליך איזה משהו ברור, עוד לא גיבשת דעתך. לאט לאט אמרת, רגע, זה טוב, זה רע, זה רע, זה טוב, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, התחלת לגבש איזה תפיסה. אבל אם אתה תהיה אמיתי עם עצמך ב-100%, אז כל מה שאתה בטוח שאתה חייב, אתה לא באמת חייב. מי אמר שסבל זה רע? מי אמר ש... של להגיד תקרון זה רע. מי אמר שעצבות זה רע? מי אמר שהוא זה רע? מי אמר שחרדה זה רע? אולי זה טוב. אולי גם אם זה רע זה בסדר. אולי אתה טוב להרגיש רע. תבין? זה הכוונה. עכשיו, זה שכל גדול, אבל הרעיון אומר שאם אתה לוקח רצונות, לדוגמה, ואומר לעצמך, אני באמת חייב את זה ב-100%, אתה מהר מאוד תגיע למקום שבו אתה מרגיש שאתה לא חייב כלום. עכשיו בדרך, אתה מאוד פחד. אבל אתה תגיע למקום בסוף שאתה מרגיש שאתה לא חייב כלום. באותו גיל השתחררת, מה שנקרא, הפכת להיות אלוהים, הפכת חופשי, עושה כאילו שמוכר. זה מה שאתה עושה לעצמך? עשיתי פעם. ו? וזהו, מאז אני עושה מה שאני עושה. אם אני רוצה... קראת לך כאילו? כן. עד עכשיו? כן. פעם אחת הצלחתי והיה לזה ספיק. פעם אחת. אתה עדיין לא נתן לי, זה כן, אתה יודע. אוקיי, אז לפני שאני הולך לענות לך, טוב, מה הבנת? מה האופציות? יש שלוש אופציות. קודם כל, האופציה הראשונה, היא לא הגיעה. כרגע. אתה אומר... כרגע. אתה אומר... מה היא אומרת? היא אומרת... קודם כל, בוא נלך לצד אחד אחורה. מה יש לפני השלוש אופציות? אתה אומרת, שאני את עצמך... מה יש לפני השלוש אופציות? לפני השלוש אופציות, דבר שלב א' תבדוק... מה אתה רוצה? מה נותן לך הדבר הזה? בסדר, נגיד... בדרגו תומך על הלסר, כי זה נותן כמה דברים, מה זה נותן? אוקיי. אוקיי, גילי. עכשיו אני, אתה אומר, שפלה את עצמו שאתה לא באמת חייב ליהנות, אתה לא באמת חייב שלך טוב. אם תצליח אפילו טיפה אחת, אתה טיפה אחת פחות תלוי. אתה מסכים איתי? אפילו עם טיפה, אפילו... אה? רגע, לא, רק שתבין שזה לא או הכל או כלום. מספיק שאתה אפילו טיפה תכניס לנוח, אבל אני לא יודע, אולי זה בעצם משהו. לא, שזה יותר טוב מה שנדמה לך. לא, במובן. אבל זה לא רק רע. זה לא רק רע, גם לסבול זה בסדר. זה חלק מהחיים, חלק מהחיים סורים, חלק זה... בוא נעבד אותך. טוב, אוקיי, זה אופציה לא הגיונית. בוא נפסול אותה. אוקיי, אוקיי, בוא נפסול אותה. אופציה נוספת, מה יש לנו? תחפש את זה במקום אחר. נכון. כרגע גם לא עובד, אבל מחפשים עדיין. אתה בשלב החיפושים. בחיפושים, כן. אוקיי, נו. אופציה שלישית.
האופציה שלישית, ראש גדול, יחד. לא, האופציה שלישית זה במצב הקיים. אה, המצב הקיים? זה גם אופציה, אתה יכול להגיד נכון, אני תלוי, זה סוף, אני סופן מזה, וזה מה יש. זה, אחלה, כאילו. זה גם אופציה. מה, אסור? לא, זה כאילו... מה, טען? תסבל. אני שאני בגלל שאתה אומר, תקפוץ ל-90 מעלות? ל-100 מעלות? ל-100 מעלות, תסיר. אבל אם אתה תבחר את הסיר, אז אתה תהיה, אתה תעשה תעבור לגנטים, כי אתה תגיד, אני בוחר את זה. טוב, איזה אופציה אתה רוצה שנפתח אותה? קודם כל, אופציות ברורות. יש עוד, יש לי שאלה, אתה חושב שיש עוד אופציה? זהו, יש אופציה. האם אתה חושב שיש אופציה שפספסנו? האם אתה חושב שיש פסיכולוג, פסיכיאטר, משהו, מישהו, אלוהים, שיכול להביא לך? אתה יודע, יש אופציה רביעית. אתה יודע, נראה לי שהתחיל לשם את הסיגר, אתה יפסיק. תחשוב, תחשוב, אתה חושב שיש עוד אופציה? זה או שתסכים להיות רעב, או שתמצא דרך אחרת להיות צביעה. או שתסבול מזה, שאתה תלוי בזה. ואז אתה אחת לפעמים תוכל, לפעמים לא תוכל, וכל הסיפור היה רגיל, היום יומי. לא, אז אני שואל, בעמת היום-יום, איך אני לא מגדיל את התלות, וגם לא סובל, כאילו, ביותר מאשר עכשיו. אתה רוצה לא להגדיל את התלות? נכון. תשובה, או שאתה מקטין את הצורך, או שאתה מוצא אלטרנטיבות למקור. מי שמספק לך את הדבר. אבל להקטין את הצורך זה מאמנן אותי, אז... לא, להקטין את הצורך לא במובן שתכריח את עצמך, במובן שתנסה ללמוד למה אני לא רוצה להרגיש רע. אם אתה כל בוקר תקום ותשב עם עצמך 10 דקות לפני העבודה, לפני הסיטואציה, ותשב עם עצמך, למה אני לא מוכן להרגיש דיכאון? למה אני לא מוכן להרגיש חרדה? למה אני לא מוכן להרגיש תסכול? האם זה רק רע? מה יקרה אם אני מתוסכל? מה יקרה אם אני ארגיש דיכאון? מה יקרה? וכל יום תעשה את זה כמה פעמים, אתה בסוף, נגיד שתבוא לך מחשבה, היא תגיד לך, אני עוזבת אותך. אז תגיד, אוקיי, זה נרגיש דיכאון, זה נרגיש דיכאון, מה הסיפור הגדול? אבל אם אתה כל בוקר תקום ותגיד, אני בשום פנים ואופן לא מוכן לפחד, אני בשום פנים ואופן לא מוכן להיות בדיכאון, אני בשום פנים ואופן לא מוכן להשתעמם, בשום פנים ואופן לא מוכן זה, לא מוכן זה, לא מוכן זה, וגם אין לך איך דרך אחרת להשיג את זה, זה אומר לך, תקשיב, אני אקח לך, אני ארביץ לך. אז אתה שם אותי לפחד. מה אתה רצית להגיד? אני רוצה להגיד לגבי המקרה הזה, כאילו, ספציפית, מה שאני זוכר, שכאילו, למה שלא ייקח נניח את האובייקט עצמו, ייקח את כל הדברים שהוא חושב שטוב בו, שדברים שהוא חושב שיש טוב בו, שיתחיל להפוך אותם, לראות מה רע בזה, ומה טוב ביחס של זה, ואז... נכון, ואז מה זה יגרום לו? יגרום לו לרכך את כל המרצות הוא חייב. רגע, מה אמרת? שיקח את כל הדברים הטובים שהוא מקבל, ושיתייחס אליהם כאל רעים. בקיצור שלך על האובייקט, ולדעת. רגע, חכה. הוא כרגע יש לו צורך. מה אתה אומר? הוא משיג צורך של ערך עצמי, מכך שרגע, בוא נשאל אותו מה הוא אומר. תן לי את שלום מה הוא אומר. שואלי מה הוא אומר. מה אתה אומר? שהוא ייקח את התחושות. תן לו רגע לדבר בשמו. מה אתה אומר? לקחת את ה... אובייקט. את הסיגריה, נגיד. את הסיגריה, כן. ולהגיד מה... הסיגריה נותן לנו תחושת רוגע. אז אני חושב, קודם כל להבין, מה נותנת לו הסיגריה? רוגע, זה הרוגע? כן, רוגע. אבל עכשיו למה הרוגע זה לא טוב? זה אומר בעצם האופציה א', לנסות להגיד מה, לראות לחוסר רוגע. כן. בסדר, לא, אני רק... מה הוא... לא, זה לא אופציה נוספת, הוא אומר מה אנחנו עושים. הוא אומר שאתה יכול להגיע למצב שלא רק שתנתק את התלות, שאתה גם לא תהיה יכול להיות תלוי. אם אתה תיקח, תמצא נגיד מה טוב בזה שאתה נגיד לדוגמה, נגיד שהסיגריה גורמת לך להרגיש רוגע, ואתה תשאל את עצמך מה רע בזה שאני מרגיש רוגע, לא רק מה טוב בלהיות עצבני, אלא גם הוא מקצין. יש, אני אמרתי את שאלה לך, מה זה משנה אם אני עצבני או לא? הוא אומר לא רק מה זה משנה אם אני עצבני או לא, גם תשאל את עצמך מה טוב בלהיות עצבני, מה טוב בלכעוס ולמה זה רע להיות רגוע. מה שאתה רוצה, זה לא טוב. ואז כשהסיגריה אומרת לך, אוקיי, בוא תהיה רגוע, אני רוצה להיות רגוע, אני לא רוצה להיות רגוע, אני רוצה להיות עצבני. וזה מה שם, יש בסיגריות כפול. לא, זה לא נכון, זה לא נכון. אני צוחק, אני לא מזדהה איתך על זה בסיגריות, כי זה... כי אני לא באמת רוצה להפסיק לשם. אנחנו אמרנו אם תרצה. אם אני רוצה, סיכמנו שאני לא מתפנים. אה? אבל אתן לך דוגמה אחרת, לגבי דיאטה למשל, שאיך כן נהנית עם הסבל, ואני לא מדבר בתיאוריות ולא כלום. איך למשל אתה צם, אתה מרגיש רעב, אתה נהנה מהסבל. אתה מרגיש את התהליך, אתה נהנה מהסבל.
למה? כי? כי זה מעניין, כי זה קשור. רגע, אתה לא אסביר את עצמו, כי? אני רוצה את הסבל הזה. למה? למה אני רוצה את הסבל הזה? כי חשבת שזה נותן לך משהו. כן, ברור, כי זה נותן לי משהו. זה כאילו כמו אדון... מה זה נתן לך? זה נתן לי שרזתי סרטימה. יפה, יפה, אבל הוא עכשיו, אוקיי, כי אתה אמרת בשביל לרזות 20 קילו שווה לי לחוש את הרעב. אתה דימנת את כל הדברים הטובים שיצאו לך. שיפרתי את עצמי. בסדר, מה זה אומר באנלוגיה אליו נגיד? הוא צריך להיות עם הסבל ולראות כמה טוב יצא לי מזה שאני אתרגל לסבול. כי מה הוא בעצם אמר? שהוא הרגיל את עצמו לסבול. לא, זה לא משהו. אבל זה לא מה שקורה בפועל. בפועל היה לו רצון אחד שגבר לשני, מה? נכון, אבל אחרי יש רצון אחד של רצון, אם היית יודע, תקשיב, תקשיב, אם אתה היית יודע שהדבר הזה, אל תגיד לי מיד שזה, תחשוב, לפני שאתה קופץ. אם היית יודע שהתלות הרגשית הזאת הולכת להרוס לך את החיים, שאתה תתחרט שנולדת, או לא רק תתחרט שיקר אותה בחורה, תתחרט שנולדת, תתחרט שלא ברת העולם בכלל. אם היית יודע, אז היית ישר מפסיק, היית אומר, טוב, לא משנה, אני אצא, מעכשיו לא אוכל. אם היו אומרים לך, תקשיב, יש משהו שאתה אוהב לאכול נגיד, נניח. אם אומרים לך, תקשיב, אם אתה אוכל אותו, אתה עכשיו חולה סרטן, אבל לא סתם מת אחרי חודש, אלא אתה תהיה סרטן לך בעינויים 50 שנה, אתה במכה אחת מפסיק לאכול אותו, נכון? 50 שנה נותנים לך ארכת זמן, אבל חולה סרטן, בטיפולים חברתך, ולא משנה. אפשר היית מפסיק לאכול, זאת אומרת בעצם, שאתה אומר, אוקיי, אני מעדיף להתמודד עם הסבל שהקיים, מאשר עם הסבל השני. זה בעצם, מה אתה בעצם אומר? שאתה לא מספיק סובל, מה התלות? זה בעצם מה שאתה אומר. זה בעצם מה שאתה אומר. זה בעצם מה שאמרת. אל תגיד, לא נכון, אתה לא יודע כמה אני סובל, אל תספר לנו את זה. באופן יחסי אתה פחות סובל, זה עדיין עדיף לך מאשר לסבול מלא... כדאי יש פה בחירה, כדאי יש פה סוג של כביכול בחירה. שנייה, תסביר אתה. פשוט יותר נהנה מהצד השני מאשר באמת לעשות את הדבר. אם הבנתי את הסכם הפעם, מה אתה? מה שאתה רוצה. אתה עוזר מה שאמרתי. לא זוכר. לא זוכר. לא זוכר, גם כן. אני אומר, הוא... לא? אני אומר, להגיד שהוא רוצה לעשות דיאטה לדוגמה. לא, הוא רוצה להתנתק מתלות רגשית במישהי, ספציפית. אוקיי, אז הוא רואה את הדברים, את החסרונות, הוא רואה את זה כסבל. את החסרונות של הדבר, הוא רואה את זה כסבל. אבל מצד שני... שימי בידיה הוא סבול. כן, אבל מצד שני... יש לי את לא עוצמות. הסבל שנגרם לו מזה שהוא איתה, הוא קטן מהסבל שנגרם מזה שהוא בידיה. אז מה אתה רוצה לסבול יותר מזה שאתה איתה? מה? אתה רוצה לסבול יותר מזה שאתה איתה? אתה לא איתה, אם שאתה תלוי רגשי? לא. אתה מבין בעצם את הרעיון? לא. זה הרעיון. אני שואל שאלה פרקטית. כן. אני עובד עם בן אדם יום-יום. לא. אם אני לא אדבר בקהל, אני לא יכול, כי אני... תשובה, אם צריך לשנות משהו בתוך הח... לא, אם אני... או להגיד... יותר מדי, אני מגדיל את הדמות, נכון? אז תדבר בצורה עניינית. ברמה הפרקטית, תדבר בצורה עניינית, מה הבעיה? מה, אתה לא יודע לדבר בצורה עניינית? אם... אה? אני יודע. יפה, אם אחרים אתה מדבר בצורה עניינית, נכון? עם אנשים אחרים אתה מדבר בצורה עניינית, נכון? אם זה מישהו שאתה לא רוצה לראות אותו יותר, היית עדיין עובד ואתה חייב לעבוד איתו, מה היית עושה? אתה מדבר איתו מה שחייב. עכשיו לצורך העניין, אתה אדם השני או אתה. אתה בא ומספר לי יום יום מה עבר עליה. אתה אומר לו, אני שמח מאוד, תודה רבה שדיברנו, כרגע זה עושה לי רע, אני רוצה לנתק את הקשר. זה הכל. רוצה שאני אהיה עניינים, זה הכל. לא בצורה פוגעת בטענה שלא יכולה לפגוע, אני רק צריך להגיד, אתה יכול גם לפגוע, אתה לא חייב. לא, יכול להיות שנפגע בה, נגיד, אולי זה יעזור לו. כי זה כאילו, יראו אותה כאויב, ואז היא תהיה גם בועפת שהיא כבר לא תרצות אליך איך אליך, אבל גם פתרנו את הבעיה. אז גם פתרנו את הבעיה. אני אומר, בעיקרון, אתה יכול להגיד, תראי, אני מבין שזה נחמד לי פה, אבל יש לי את החיים שלי, אני לא רוצה את התסבוכות האלה. דבר, רק בצורה עניינית, יש לך סיפורים בשביל יש כותל מערבי. שיא היום אחר עבודה לירושלים. לא, הוא שאל מה לעשות פרקטית. לא, הוא אמר בהנחה שהוא לא רוצה, איך הוא מתנהל. כל פעם שבא לספר לך סיפור, אתה אומר לה, אתה מאמינה באלוהים, נכון? עשי לכותל בבקשה אחרי העבודה. לא, אבל אתה יודע, משהו בתוך תחי גם רוצה לשמוע. למה אתה יכול? אז תקל, אין לי בעיה. לא יכול לשקר, לא יכול לשקר. דרך אגב, למה אנשים אתה חושב נקשרים באלוהים? כי מספרים את כל הסיפורים.
ובדרך כלל הוא גם לא אומר לך שאתה לא בסדר. נכון? אתה מבקש בקשות, לפעמים זה מצליח, לפעמים לא. לא, אז אתה אומר, וואלה, אוהב אותי, או כאלה. לא, אבל השאלה היא, הבעיה היא בסיפורים שלה, או בעיה בסיפורים שאני מתחיל לדעת? יש בעיה בשני הצדדים, נכון? לא, גם שהיא מספרת לי, יש לי בעיה. תשיב, איפה לך? אתה יש לך בעיה, הבנתי מה אתה שואל. אתה שואל איפה נוצר יותר, איפה נוצר יותר תלות? כשהוא מספר, כשהיא מספרת תשובה, מה נותן לך יותר ליהנות? כשהיא מספרת או כשאתה מספר? מה יותר? תבור לך, אתה צריך לוותר על אחד מהם. מה אתה מעדיף לוותר? מה עושה לך יותר טוב? שאתה תספר, נכון? יפה. אז אתה לא משתף יותר, מכלום. למה אתה רוצה שיהיה זה? מה? זה עשיתי כבר. למה אמרת על זה? כי בעיקרון הוא מרגיש יותר חוויית למה בן אדם נקשר יותר כשהוא מספר מאשר כשמספרים לו. כי כשמספרים לו, הוא רק משלה את עצמו שזה תחושת אינטימיות. כשהוא מספר, זה תחושת אינטימיות. מה זה תחושת אינטימיות? הוא מרגיש יותר קרוב כשהוא מספר. הרבה יותר קשה לספר מאשר לשמוע סיפור, נכון? כן. ולכן אתה הרבה יותר נהנה לספר מאשר לשמוע סיפור, כי עשית משהו שיותר קשה לך רגשית. מה יותר קשה? לשמוע סיפור של מישהו שרע לו, או לספר למישהו שרע לך? ספר שרע לך. זאת אומרת שמתי אתה מרגיש יותר קרוב לבן אדם? כשהוא סיפר לך שרע לו? או כשאתה מספר לכם, מה קשה אותך יותר? כשאתה מספר, מסקנה, אל תספר. ואם אתה מרגיש בכל זאת שכשמספרים לך זה גם מערב אותך רגשית, אתה אומר, אל תספרי לי, לא מעניין אותי, אל תשתפי. או אני לא מעוניין להיכנס לפרטים. יש בעיות, יש פסיכולוגים, דברים כאלה. למה שפשוט לא יחתוך? תחתוך. הוא לא יכול לחתוך, הוא עובד שם. אני עובד איתה... הוא קולגה שלו בעבודה, הוא צריך לעבוד איתה. העבודה שוטפת? כן, עבודה שוטפת. אז תראה, פשוט תימנע בשיחות כאלה. לא, אבל הוא שאל מה יותר קטי, שהיא תספר או שהוא יספר? תשובה. הוא שאל מה יותר. הוא שאל מה יותר. נכון? עניתי לו מה יותר. אוקיי. רגע, אני רוצה להבין, כאילו לחתוך זה כאילו לגיטימי? להתפטר, מה? לא, כאילו אם אפשר לחתוך, אז זה בעצם לא להתמודד, כי... מי אמר שצריך להתמודד? צריך להתמודד, כי אם... עכשיו יש לך בעיה בחיים, את רעבה. את מתמודדת עם הרעב? או שאת בורחת ממנו והולכת לאכול? מה את עושה? תלוי. לא, נגיד שאת רעבה. תלוי. את מתמודדת עם הרעב או מתי שהוא הולכת לאכול? מתי שהוא הולך לאכול? למה? תתמודדי, תהיי רעבה, למה תתמודדי? בסדר, אבל צריך מתי שהוא לאכול. למה? תתמודדי עם הרעב. למה? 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 אני יודעת להתמודד עם רעב. למה? באמת? אז למה את אוכלת? שיחיות. למה? רוצה לחיות גם. למה? כי את לא יודעת להתמודד עם הרעב. תתמודדי עם הרעב. להתמודד, אם בן אדם מגיד, אני מבחינתי, אני רק מתמודד עם דברים, לא בורח מהם, אז הוא יבוא רעב, יבוא לא רעב, יגיד, אני מתמודד עם זה. יגיד, אבל תקשיב, אתה הולך למות, אני אתמודד עם זה שאני אמות. אז כאילו, לא יכול להיות שאני אמות? לא, אני רק אמרתי ש... לאכול זה לא להתמודד. לא, אני רק באתי להגיד שלאכול זה לברוח מתמודדות עם רעב. כל דבר. תדליק מהזגן זה לברוח מתמודדות עם חום, נכון? כן. כל דבר זה לברוח מתמודדות. כל פעולה זה בריחה מתמודדות עם משהו אחר. מה שאני בעצם מה להגיד, שזה לא יכול לברוח מתמודדות. כל החיים זה בריחה מתמודדות. תמיד בורח משהו אחד, אבל אתה צריך להתמודד עם מה הבריחה. גם לברוח זה קשה, נכון? לא, אבל מה שישאלה וסליחה. מה שנרצה. וגם זה גם שאלה טובה. האם עדיף לגרום לזה שכאילו היא לא תעבוד איתי בכלל, מאשר להתמודד איתי? תשובה, מה תסבול יותר? מה איסור המצפון שיהיה לך, מזה שגם אתה לא לעבוד איתך? זה לא בסדר. לא, אני פשוט אחר כך רוצה... תקשיב, אתה בכל מקרה תסבול במשהו. או מזה שיהיה לך איסורי מצפון, או מזה שאתה תהיה מתוסקה. ממש אתה צריך לסבול. גם תבחר ממה. אתה יכול גם לקחת קצת מפה, קצת מפה. אתה מחכה, נראה לי, כשאני איתך, לא, לא רוצה לסבול שום. לא מחכה, אני מוכן להגיד, הבנתי, אוקיי, סע לשלום. לא, אני שומע את זה, זה היה מקפיץ אותי דבר כזה. אבל הוא מרגיע, הוא נהנה לסבול, הוא לא כמוך. בהיבט מסוים זה גם הזדמנות. אני מסביר על חוקי המשחק. זה חוקי המשחק, זה עולם יחסי, זה חוקי המשחק. ליד? כן. אתה תיארת לו את ה... עכשיו רגע, שנייה, אני רגע רוצה לומר עכשיו. ככל, ברמה הפרקטית, ככל שאתה
יושב יותר על הטקסטים הספציפיים שאני מלמד, הרצאות, וידאו, מספרים וכו' וכו', בחפירות הספציפיות של מה זה טוב, מה זה רע, למה זה טוב, למה זה רע, מי אמר שזה טוב, מי אמר זה רע, למה אני רוצה, למה אני לא רוצה, ככה אתה מתקרב יותר למקום שבו אתה מסוגל להגיד, אני נהנה להרגיש רע. כשאתה נולדת, אף פעם לא עלה בדעתך לבדוק את האופציה, מי אמר שאני לא צריך להרגיש רע, למה להרגיש רק טוב, למה לא גם רע, אף פעם לא הלכה את הבדיקה הזאת. ככל שאתה יותר פעמים תבדוק, רגע, מי אמר שזה רע, אולי זה טוב, מי אמר שזה רע להרגיש רע, אולי זה טוב להרגיש רע, מי אמר, אז אתה תביא את עצמך למצב שבו אתה תגיד, בא לי להרגיש רע, לא בא לי להרגיש רע. אתה תשלוט במצב. זה יש לי גם בעיה. מה הבעיה? אני לא רוצה לי משהו, מה אתה רוצה לי? תיארת לו את כל המהלך ואת כל האופציות. לי זה נשמע כי בילגתם מהר מדי לשלב הראשון, שזה החקירה של מה הוא רוצה, כי הוא כל זמן מתאר. למה זה נראה לך שדילגנו? כי לא היית פה רבה מפחדת שדיברתי, אבל חכמנו כבר את הסיבות. אוקיי. אבל לפי הטקסטר, לפי איך שהוא מדבר, הוא עדיין בטוח שיש לו בעיה איתה, או עם הבן אדם, או משהו. הוא כאילו אומר, תקלו אותי עם הבן אדם. לא, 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 הוא מבין, הוא אומר, מה? ולא מה? ולא הדבר שהבן אדם יצא אצלו. הוא כבר רגיד את זה. רגע, אבל זה באמת פתרון? לפרוח? אם יש שריפה, מה הפתרון? מה את עושה? דבר ראשון בורחת. דבר ראשון את בורחת. עכשיו בא כלב, מה את עושה? אני אמרתי לך דוגמה. דבר ראשון בורחת, אתה לא יודע למה לדבר. אני נמצאת בעבודה, יש לי איזה מישהו שמעורר בי משהו, לא יודעת, נגיד, וזה קשה לי להתמודד איתו. אני צריכה את העבודה, אוקיי? אני לא חושב שהפתרון האופטימלי זה לברוח. כן, זה לא פתרון בכלל. לא, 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 זה פתרון אפשרי. וזה מה שעשיתי כל השנים, ומה כאילו... זה לא, אבל הוא עוד לא עשה את זה כל השנים. הוא עושה את זה פעם ראשונה, הוא עושה את זה פעם ראשונה פה, פעם שנייה שם, פעם שלישית שם. לא, לא, עוד לא, עוד לא, חכי עוד לא. הוא יהיה כמה פעמים יברח, ואז הוא יגיד, טוב, עכשיו צריך לקחת אחריות, אני חייב ללמוד לאהוב את עצמי בפנים, או חייב ללמוד לחיות לפני שאני לא אוהב את עצמי. הוא עוד לא ברח מספיק פעמים וראה שזה רודף אחריו עוד פעם. מבינה את הכוונה? לפעמים אתה בורח למשהו, ואתה אומר, אה, ברחתי, ואז אתה פוגש אותו בסמטה אחרת. אז אתה פעם בורח, ואז אתה פעם אומר, טוב, אני עכשיו חייב אחת ותמיד להתמודד עם זה. איך אני מתמודד עם זה? הוא עוד לא ברח מספיק פעמים. הוא עוד בשלב שהוא חושב שהוא יכול לברוח. אינה. הפוך. הפוך, אני בשלב שאני לא בורח. לא, שאתה חושב שאולי בריחת, אם נגיד היו מעבירים אותך מקום עבודה אחרי, היית עובר, היה לך יותר טוב בחיים? אם אתה תגיד כן, פירושו, שאתה חושב שאתה יכול לברוח. זה כאילו סוג של לקיחת אחריות, זה בשלב כלשהו אתה מגיע למצב של אני לוקח אחריות, אני חייב ללמוד להבין איך אני מנטרל את תחושת הרע הפנימית ביותר. שלוקחים את הדבר הכי רע, איך אני מצליח להתמודד איתו, לא לברוח ממנו, איך אני מצליח להישאר בו. לא חייב להישאר בו, אבל להיות מסוגל להישאר בו. אבל זה הפתרון האולטימטיבי. זה הפתרון האולטימטיבי. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך, אבל זה הוא צריך לרצות, ואני אכריח אותו. איך אפשר? דבר, דבר. זה מעניין, איך אתה... זה כבר אולי קשור לנושא אחר, אבל יש לי שאלה רגע. הבעיה העניין הזה של דוגמה לשכנע בעיני בן אדם, שזה לא משהו... להסיר אותו לכיוון אחר. השאלה אם רוצים לשכנע אותו. זה גם לא באמת מחויב, זה לא מחויב. הדבר האופטימלי שאמור להיות לו בסוף התהליך, בסוף התהליך, אתה אמור להגיע למצב אופטימלי שבו יש לך את כל האופציות. אתה גם יכול להגיד במכה אחת, לא אוכל לי להרגיש רע, אתה גם יכול במכה אחת להשיג את זה בדבר אחר, אתה גם יכול במכה אחת להגיד לא אוכל לי לסבול מזה, אתה גם יכול במכה אחת להגיד אני עוזב, יש לך את כל האופציות להיות בראשותך. בסוף, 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 בסוף התהליך, יש לך כל האופציות. מה בא לך? להישאר ולסבול, לעזוב, לא אוכל. לא, הייתה אופציה שדיברנו פעם שעבר, אולי לא אמצע. שמה היא? בעבודה להיות במצב של העבודה, ובית להיות במצב של הבית. תשובה. לא, בוא נפתח את זה קצת, אוקיי? תשובה. הוא אומר כזה דבר. מה הוא אומר? מה? לא, מה הוא אומר? זה משהו שדיברנו עליו קצת. הוא אומר כזה דבר, לכאורה, יש אנשים שהוא נהנים, יש את העולמות. הוא אומר, פה אני אענה מזה, פה אני אענה מזה. ויש, כאילו,
לא, אבל יש פה בעיה, כי נגיד שאתה אוכל, לא אוכל, ואתה אחר כך לא יכול לנות מזה שאתה שמן. אתה לא יכול לנות, אתה מאשן סיגר, אתה לא יכול לנות מזה שאתה חולה. אבל הוא אומר, למה אני לא מצליח לנות בכל זאת? נגיד, כי יש לך אחר כך איסורי מצפון. מה אתה יודע מאיסורי מצפון? תשובה, אתה צריך פחות לחפש דברים מוחלטים. לא, את זה הבנתי. אתה רוצה שנפרט את זה יותר? נסביר לא, לא, אני הבנתי את זה מוצא חסרונות בכל מקום, ויתרון בכל מקום, ועדיין זה לא עובד. כי בלב שלך, אני הסברתי לו, נגיד שאומרים לך חצי יום אתה פה, חצי יום אתה שם, ויש יתרונות וחסרונות, והוא בכל מקום שהוא נמצא עובר רק את החסרונות. מה עושים? למה הוא תמיד רואה את החסרונות? כי הוא רוצה עושר מוחלט. הוא אומר, לא, אני רוצה 100% שיהיה טוב, אבל הוא תמיד סובל. אם אתה אומר, אני רוצה שיהיה רק טוב, אז בכל מקרה אתה סובל. כי אפילו הטיפה טוב שיש לך לא מספיק לך. אבל אם מנגיד, אני לא מצפה להרגיש רק טוב, אז אוקיי, אז פה אני נהנה קצת, פה אני נהנה קצת, מה הבעיה? עכשיו, מה אמרת? שאתה מנסה את זה וזה לא מצליח. למה? אני לא יודע לתמות את זה. למה? כי פה אתה עדיין עוד לא סגור על זה שאין לך דרך לברוח. חלק קשור לקודם. אם היית ברוך ב-100%, לא משנה מה תעשה, אתה תסבול למשהו. בדיוק כמו עכשיו, אפילו יותר. אם היית בטוח בזה, היית מפסיק לברוח. היית אומר, לא משנה מה יהיה, יהיה חסר לך. אתה מבין שאין אפשרות. זה המקום שלה, אין אפשרות. אין אפשרות. זה המקום שלה. אם היה לך ברור ב-100% שלא משנה מה ייתנו לך, אתה בכל מקרה תרגיש רע כמו עכשיו, היית לא לחוץ לשנות כל הזמן את המציאות. אתה, יש לך אשליה שאומרת שיכול להיות רק טוב. וככל שהיא יותר חזקה, ככה יותר רע לך, ולא משנה כמה טוב יעשו לך. אתה מכיר טיפוסים שלכאורה, יש להם הכל, יש להם ככה וככה וככה, ורע להם, למה? לא משנה מה נגיד להם, רע להם, למה? הם לא שמחים, למה? כי הם תמיד מפנטזים על המוחלט, על הרק טוב, על אין שום חיסרון, אין שום בעיה. ואי אפשר, אין בני כזה בקטלוג. יש כזה, אבל זה מחוץ לקטלוג. בקטלוג אין כזה. אבל לפני שטעמתי לעוגה, כדפות שאני אוכל אותה, אני רוצה יותר טוב משהו. קשקוש, זה לא אמת. למה? כי לפני שטעמת מעוגה, אתה פשוט היית רעב והתכחשת, כי סבלת משהו אחר יותר. אני אסביר לך דוגמה. דיברתי עם מישהו, נגיד, שהוא עבד באיזה חברה 30 שנה. זו חברה ציבורית 30 שנה. עכשיו פיתרו אותו, ונתנו לו משכורת מסוימת, הפנסיה מסוימת, אבל לא מספיק. לא מספיק. הוא עכשיו לא יודע מה הוא רוצה לעבוד, ורבה מזה, אין, כאילו, אם לא נותנים לו כסף בכלל, לא מזל, כי הוא היה חייב לעבוד. אם הוא נותן לו יותר כסף, עוד פעם, מה, יש פה כמה תפיסות, אם הוא נותן לו הרבה כסף, היה לו רע מזה שהוא מת משעמום. אם הוא לוקחים לו בכלל, אם בכלל לא נותן לו כסף, היה לו רע איך דפקו אותו וזרקו אותו ונתנו לו פיצויים. אז נו לו חצי, ועכשיו רע לו מזה שהוא גם משועמם, וכאילו הוא לא באמת חייב ללכת לעבוד, והוא גם לא רוצה לעבוד. כאילו זה קונפליקט, זה פרדוקס משני הצדדים. עכשיו, אז הוא אומר, רגע, אבל עד לפני שפיתרו אותי, לא היה לי רע מהעבודה. הוא פתאום בא ואומר, אני לא רוצה להרגיש שאני עובד בשביל הכסף. אמרתי לו, רגע, ולמה עד היום עבדת? זה אומר בשביל הכסף. אמרתי לו, אז איך יכול להיות, אז זה רגע, למה לא התלמדת אז? עכשיו, מה מתברר? למה עד לפני שנה הוא לא עלה בדעתו אפילו שתהיה לו את הפריבילגיה להגיד, אני לא רוצה לעבוד בשביל כסף, או אני לא עושה מה שאני אוהב? למה? כאן לו פשוט כל כך רע ומשהו אחר, שלא היה לו זמן לחשוב על זה שהוא רע לו. זה כמו נגיד לדוגמה, נגיד שכואבת לך הרגל, אתה מדמה מהרגל, אבל נותנים לך מכות ופטיש ברגל השנייה. אתה לא מרגיש שאתה מדמה, למה? כי יש רגל שנייה יותר כואב. זאת אומרת, זה שלא היה לך, כאילו, אתה פשוט השתדרקת, ועכשיו אתה פתאום רואה את החסרונות. כאילו, לפני שנחשפת לעוגה, פשוט היה לך רע יותר, היה לך דברים אחרים שהטרידו אותך. ומה אני אומר? לא לך מספיק זמן פנוי אפילו לחשוב על מה שאתה רוצה.
זה כאילו כמו סוג של עבדים, שאתה כאילו אומר, אסור לתת לו חופשות, כי אם יהיה לו חופשות, ייתכן איך הוא בורח. אתה מבין את הכוונה? עכשיו, אז בדיוק, עכשיו, זה לא ש... זה כמו נגיד בן אדם, לדוגמה, נגיד בן אדם שואלים אותו, אתה רעב? לא. ואז מביאים לאכול, הוא פתאום אומר, רגע, תכין לי גרם, תכין לי גרם, אתה שאתה לא רעב, מה קרה? אלא מה? שהוא היה רעב, הוא רק התכחש לזה שהוא רעב, עכשיו הוא גילה שהוא רעב. אז מה זה אומר, שהוא קודם לא היה רעב? הקודם, הוא היה מתוסכל מזה שאם הוא יגיד שהוא רעב, הוא לא ימצא פתרון. הוא גם היה לו משהו אחר. זה לא שלפני כן החיים מושלמים. בנושא הספציפי הזה הם לא היו רעים, אבל לא רעים בנושאים אחרים. אם לדוגמה נגיד בעבודה, היית יודע שעכשיו אצלך בעבודה נגיד, מפטרים עובדים. ואתה חייב לעמוד ביעדים, ולא יודע מה. לא היה לך בכלל זמן לדבר איתך. היית אומר, נכון, אני מאוד נהנה לדבר איתך, אבל אני לא רוצה שפטרו אותי, ואני חייב את הכסף, ואני חייב להספיק משהו, נכון? מה זה אומר בעצם? שבגלל שהמצב לא כל כך גרוע בעבודה, בגלל שיש לך כל כך הרבה זמן פנוי, והחיים שלך השתדרגו, עכשיו יש לך יותר זמן להרגיש את כל הבעיות האחרות. כן, בגלל שכל עבודה הוא מרדים, אני כמובן. אם נגיד אתה תעבור למקום, לא משנה, אתה בכל מקרה תסבול ממשהו, זה מה שאני מנסה לומר. עכשיו אם אתה תבין, אז אתה תגיד, אוקיי, אם בכל מקרה נסבול ממשהו, אז בוא נראה ממה שיש לזה. אז בהפוך על הפוך, ככל שתבין יותר טוב, שלא משנה מה יהיה, אתה תסבול, ככה אתה תרגיש יותר חופשי ליהנות. צורה מצפון תמיד יהיה קצת, אי אפשר בכלל בלי, הנה, בלי צורה מצפון, עם קצת יש צורה מצפון. זה מה שאני מחפש, לא, אתה לא מבין. אז אני מסביר לך, ככל שתבין יותר טוב, שלא משנה מה תעשה, יהיה לך צורה מצפון, ככה יהיה לך פחות צורה מצפון. עוד פעם, ככל שתבין יותר טוב, שלא משנה מה תעשה, מה בסוף יקרה, יהיה לך צורה מצפון ממשהו, כי ממשהו בכל מקרה לך צורה מצפון, ואם לא מזה, זה משהו אחר, לא משנה, משהו יצוץ, בסדר? אז יהיה לך פחות יסור המצפון, אלא אם בשביל מה, אני יכול מקרה ליסור המצפון, אז מה זה משנה ממה כבר? תהיה לך יותר, תהיה יותר חופשי ליהנות מהטיול, כי אתה יודע שבכל מקרה אתה לא מגיע לשום מקום. וכל הפתרונות האלה טובים, למי שמחפש פתרונות יחסיים. אם אתה אומר, לא בוחן בשום פנים ואופן, אני רוצה... 0% יסורי מצפון, 100% להרגיש טוב, ולא אכפת לי איך תגרום לזה לקרות, תגרום לזה לקרות. אני אומר, אוקיי, אפשרי.